אתה יודע על מה דיברנו בעבר, עברון? בטח מה יכול לדבר, רק על עצמי לספר ידעתי. דיברנו... איך היו החיים כשהייתי על הרגליים? אני יודע. מה? אולי כבר סיפרת לי גם. לא, אבל לא שמעתי מה את הצד שלך מאוד. מה הצד שלי? אני מרגיש ממך כל הזמן, סוג של עוינות או ריחוק, וכאילו מרגיש שיש לך לכאורה משקעי עבר שאתה רוצה, גם אמרת לי כבר פעם שעברה, שאתה מאוד כועס עליי שנפצעתי, נכון? אבל גם, זה לא קשר חסר לי יותר מדי, כאילו, מה זה קשר? לא משהו שאני רגיל אליו. לא רגיל שהיית על הרגליים, לא היית בדיוק מעורב, לא היית, אתה יודע את זה, זה לא משהו זה לא מערכת יחסים שאני מרגיש שפתאום, שאין אותה, אז פתאום כאילו יש ואקום, כי מלכתחילה המצב ההתחלתי הוא הוואקום הזה. אתה מאושר שעזבתי את הבית? אם אני מאושר, איפשהו זה יותר מקל, אני לא אגיד שלא, זה יותר מקל, נגיד שאני יוצא מהבית, אז אני יוצא יותר בלב שקט, שאני לא עכשיו משאיר מישהו לבד, וזה שאני פה לבד, מה ההבדל? אני לא יודע, זה עניין שלך כבר, אתה פה עם רועל. רחוק מהעין, רחוק מהלב, זה כאילו רעיון. לא רחוק מהעין, אני בטוח שאתה דואג לעצמך פה שסביבך את רועל צמוד אליך, יש לי גם מצבים שאני לבד. ושאיתך אנשים, זה מצבים שאתה לבד, זה כבר, אתה מבין כמה אני יכול לדאוג, אתה... אל תדאג לי, לא רוצה שתדאג לי לרגע. בדיוק, אז למה אתה עושה מזה רגשי, רחוק מהעין, רחוק מהלב? לא צריך. כי קודם כל זה עצוב לשמוע, כאילו, אתה מבין, כל הדברים האלו, לכאורה יכולנו לדבר עליהם בבית. אתה פתחת את הדברים, רק כשיצאת מהבית, פתאום התחיל להיות לך אכפת, פתאום הרגשת שאולי אתה מאבד אותנו, אז התחלת לפתוח את הדברים, התחלת יותר להיכנס לזה, אנחנו מעולם לא באנו וניסינו לפתוח. האמת שלי אישית, הימים האלה הם הימים הכי קשים בחיים, יותר קשים מהתאונה, כי פה אני לבד עם הכל. ולכן אני נורא רוצה את הקשר איתכם. אני מאוד רוצה את הקשר איתכם, ואני אמרתי לך, אני לא אוותר. אני אעשה מה שאני יכול, עד כמה שאני יכול, במגבלה הפיזית שלי. אני לא בן אדם שכל כך מתקשר ומדבר, כאילו שכל כך מתקשר במהלך השבוע וגם בסוף שבוע, וכאילו... לא, הבנתי אותך, ידו. יכול להגיד מהצד שלי שקשר איתך זוכר של אדם שאני כן רוצה, מערכת יחסים עם אבא, זה משהו שנראה לי כל אחד בחיים שלו צריך, גם מישהו שאין לו אבא זה חסר לו, אבל אין לי, אבל זה לא היה לי, אז אני לא יודע איך גם לגרום לזה. בסדר, אני הולך לפה עם הרבה מאוד מחשבות.